היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. החלטתי לעשות את הסרטון הזה כי ראיתי בנות שהגיעו אליי ולא ידעו למרוח את הצבע ג'ל בצורה קלה. לא נכונה, יותר קלה. אני מדברת על זה, על הג'ל בקופסאות עם מכחול חיצוני. זה לא דומה למריחה של הלק ג'ל, כי עם הלק ג'ל אנחנו דוחפות, לוחצות ומושכות. ובצבע ג'ל אני צריכה לבנות סוג של חומה ובליטוף למרוח את החומר. ולכן חשבתי לעשות את הסרטון הזה, להקל עליכן. כי מי שהתחילה כבר לעבוד בצבעי ג'ל בקופסאות, אז חשוב לי שהיא באמת תדע את הדרך הקלה ביותר למרוח. ככה אני עושה. ומה שלי קל ומה שלי טוב, אני רצה לשתף ולספר. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אז בעצם מה שאני רוצה להראות לכם, איך אני מורחת את הצבע ג'ל או את הג'ל גליטר בעזרת מכחול חיצוני, בצורה כזאת שהג'ל לא יעשה לי בעיה ולא יחזור אחורה. וזה טיפ מאוד מאוד חשוב בנות, כי זה מאוד נראה פשוט לקחת קצת חומר, לשים פה, לשים, ואז נוצר פה חור, ואז יש כאן פחות אטימות, או שהלקוחה מכניסה את זה למכונה, את הציפורן, ואתן רואות שהג'ל התכווץ פנימה חזרה. לכן אני מאוד רוצה לעזור ולתת לכם טיפ שאני משתמשת בו, שאני עובדת איתו, על מנת שתוכלו למרוח צבע ג'ל בקלות. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אני אתחיל, אני אעשה את האגודל. קודם כל אני אסיר את כל מה שיש לי. וככה זה נראה. אני תכף אשייף פה. אני אקח את הראש מניקור העיראקי ואני אעשה לעצמי קצת מניקור. עכשיו בשביל להראות לכם את זה קצת יותר מדויק, אז אני חייבת לעשות כאן את הסטפ 1. ואז אני אמרח את הצבע. אז אני אבק קצת אלכוהול לנקות. ככה זה נראה. מביא את הפריימר. תמיד מתחת לסי, רק על ציפורן טבעית. ועכשיו אני מורחת את הטאק. וזה הולך לייבוש במכונה. סטפ 1 אהובי, אני הולכת לעשות שכבה.
שכבה השנייה. אם הייתי עושה את הדיפ ג'ל, אז לא הייתי עושה עכשיו עוד שכבה, אלא הייתי מכניסה אותה בג'ל. מכיוון שאני לא עושה, אז אני כבר שמה את השכבה השנייה. ואז אני אוכל להראות לכם איך אני מורחת את הצבע ג'ל. אני מתחילה עם בייס. אני תמיד שמה בייס ולמכונה. זה קודם כל לקחת את הכמות שאתן רוצות ולהניח להוציא את זה כמה שיותר קרוב לסי. עכשיו לג'ל יש התנגדות, יש התנגדות לי. זאת אומרת אני דוחפת אותו והוא חוזר אחורה. בנוסף לכל הצרות עם אח שמו, ברגע שאני מכניסה את זה למכונת UV, אז הוא גם מתכווץ ללקוחה קדימה. הרבה מאוד פעמים אני מוצאת עצמי מורחת, היא מוציאה את הידיים מהמכונה, ואני הגעתי ממש קרוב, ואז הוא מתכווץ. אז החוכמה היא לבנות חומה. מה זה אומר? אני דוחפת, אתן רואות, אני דוחפת, הוא מתנגד לי. אני דוחפת, אני לא נכנסת מפה ומחליקה. אני דוחפת ואני עושה סוג של חומה. בצורה הזאת, עד הסוף. תראו כמה אני לוחצת באותו מקום, הוא חוזר אליי. ורק אחרי שהוא נעמד, אז אני בעצם לוקחת ומושכת אותו על כל הציפורן. אני מתעלמת מחלקים שהם לא אטומים, כי בכל מקרה אנחנו מורחות עוד שכבה. אם אתם תיקחו ג'ל ותשימו אותו בצורה הזאת, ואז תבואו, תעשו ככה ותיכנסו פה, תרימו את המכחול ותעשו ככה, מה שתשאירו זה כזה דבר ליד הקטיקולה, ואני רוצה ליד הקטיקולה למלא את זה. ולכן אני צריכה לעבוד כסוג של חומה. לדחוף ולהשאיר את זה פה, ואז זה הרבה יותר מושלם והרבה יותר יפה מדבר כזה כמו שיש לי כאן בצד. גם דבר מאוד מאוד חשוב, תמיד לעבוד עם הציפורן של הלקוחה שהיא מוטה ולא כלפי מטה, כי אז הכל נשפך חזרה לשם. ואני מושכת את הכל ומכניסה למכונה, אני עוטפת את הציפורן מכל הצדדים. של צבע ג'ל. אז אני מכניסה את זה למכונה ואני מוציאה ואני שמה שכבה שנייה וטוב. אבל אני רוצה להראות לכם גם איך אני משתמשת בצבע ג'ל שהוא בעצם גליטר. אני מדברת על זה. צבע ג'ל שהוא גליטר. אני אוהבת לעבוד עם הגליטרים האלו לא שתי שכבות, אלא שכבה אחת של צבע, באותו צבע של הגליטר, ואז אני באה עם השכבה השנייה. ואז זה באמת מקבל כיסוי יפה ואטום, כי אם אני אשים שכבה אחת כזאת ועוד שכבה, זה מקבל טיפה עובי וגובה בגלל הנצנצים, וגם לא תמיד בשכבה הראשונה זה אטום. אם אני שמה אותו על צבע, הוא מיד אטום. תראו איזה צבע מהמם. אז מה שאני עושה, אני לוקחת מכחול של גליטרים. מי שעוקבת אחרי ראתה שאני בעצם מסמנת את המכחולים, כל דבר על הצבע שלו. ועכשיו אני לוקחת את הגליטר, לא צריך כמות גדולה, אבל יש לי ציפורן ארוכה פה, אז אני אקח קצת יותר. אני שוב מוציאה את החומר מהסי, ושוב מתחילה לדחוף. לדחוף. הג'ל מביע התנגדות. לכן אני חייבת ליצור סוג של חומה כזאת כשאני דוחפת אותו קדימה. עכשיו עם הגליטרים
אני ממש מרחפת, אני עושה משהו כזה, אני לא עושה ככה, כי אז אתם תקבלו את החורים, ואז זה בעצם לא מלא. אלא יותר, אני לוקחת את הג'ל, ואני יותר עושה ככה, בעדינות, ממש מגבוה, ואני מורחת אותו ממש באוויר, וככה הוא יהיה הרבה יותר מלא. אני לא בטוחה שאני כל כך רוצה לחסות את הצבע הזה, כי הצבע הזה הוא מאמם, אני מדברת על זה, כי זה כחול עם תת כוון סגול. אני לא יודעת אם במצלמה ממש רואים את זה, אבל זה צבע פשוט סוף. טופקוט, קריסטל, בפיניש. לא חייבים לעשות את זה כמובן בצורה הזאת. מה שרציתי להראות לכם, שאני מעדיפה לשים את הגליטרים על הצבע ג'ל ולא ישירות על הציפורן, בשכבה אחת, ואני מקבלת אטימות יפה של גליטרים. אני מורחת טופ קריסטל לסיום ולמכונה. אז זהו בנות, זה בעצם הטיפ שלי. המטרה שלי בעצם לקחת את הצבע ג'ל, להניח אותו כאן, ואז ליצור את החומה ולדחוף. אל תפחדו, הג'ל יחזור אחורה, אל תזוזו מכאן. תמשיכו לדחוף ולראות מה קורה. ואז תלכו לפינה הזאת ולפינה הזאת. ברגע שאתם לא תיתנו לו לזוז, הוא יישב במקום, הוא יתמקם, וככה הוא יתייבש. ואז עם כל החומר שנוצר פה, כי יצרתי חומה, פשוט למשוך את זה על כל הציפורן. אני מאוד מקווה שנהנתם מהטיפ שלי, אני מקווה גם שזה יעזור לכל מי שמתקשה או מישהי שהחליטה שהיא עוברת לצבע ג'ל ומפסיקה להשתמש בלאק ג'ל, ושהיא פשוט תצליח ליצור גימור מאוד מאוד יפה כאן בסי לציפורן. אז תודה שצפיתן ונתראה בסרטונים הבאים.